הקימו קניונים, שווקים, בורסה, בנקים, תראו, סופרים, רשתות שיווק, כן יוון. ומה יפה, תראה, כן יוון, איזה יופי. אומר להם רבי שמעון, את כל זה העמידו בשביל לייצר מפעל זנות. כשאישה הולכת לקן יוון, זה זנות. כי כל מה שיש שם מעודד זנות. כנ"ל כל מה שסובב את זה. אם אתה רוצה לקנות לבן, אתה רואה בחורה שציצי בחוץ שמפרסמת לך איזה לבן. זאת אומרת, זה זנות. ואני אומר את זה ברזולוציות התקביות, שתגיד מה יש בסופר זנות. עצם העובדה של כל מה שקורה בתוך הסופרים, בקניונים, והבחורות והמראות שאתה רואה בקיבוצים האלה, רבי שמעון צדק על אלפית, על כל מילה שהוא אמר. ואחר כך הוא אמר, שמע, הקימו מכוני כושר, קאנטרי קלאבים, כולם בפילאטיס, שבילאטיס. מה הוא אומר להם? זה כל הדברים האלה קורים כאן, בישראל, לא באפריקה, כאן, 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 על אדמת ארץ ישראל הקדושה. ומה כתוב שם? מה? הוא אומר להם, הקימו בתי מרחצאות להנעתם, נקרא לענג בעין את גופם. אז הקשר הזה לתקופה הזו, זה מה שבעצם משנה את כל המהות של ארץ ישראל. כי זה לא צריך להיות ככה. ואם תבינו למה זה לא צריך להיות ככה, אז אנחנו, אני לא משחזר את עצמי, אומרים שכדאי ללמוד 101 פעם. קודם כל תראו, הדבר שבעצם מרגיל את האנשים למעגל זומביות הוא בעצם, תשמע, אתה היום לא הולך בטבע, אז תלך על הליכון, ומה אתה תראה בהליכון? מסך, מסך מלמעלה, מסך מהצד, אז אתה תלך לשום מקום, לא תהנה מהטבע, אתה תהנה מהמסך הדיגיטלי שמקרין אותך, מתגן אותך, ואתה בעצם חושב, ואתה גם משלם על זה כסף, ולא מעט. אז עכשיו חייבים להבין, שהדברים האלה מבחינת הרעיון, אז תבינו רגע שזה ככה כתוב שרבי שמעון ענה להם. עכשיו רבי שמעון הוא חיי הגאולה. זה לא סתם שעשרות שנים עולים מיליונים למקום שרק מתוך כוח האמונה. ומי שמכיר את הלילות האלה של למד ג' אצל רבי שמעון, זה כוח מיוחד, כוח עצום. מה שאני ראיתי שם במהלך השנים, ראיתי שם דברים מדהימים ומופלאים. איך אנשים, נשים וטף, בכל הגילאים, טיפסו על ההר ועל ההרים בצפיפות, ובשעות לא שעות, אתה רואה איזו אישה מבוגרת, סוחבת עגלה של התינוקת, של הנכדה שלה, ומטפסת, ובידיים, ושם צריך הרבה, ואתה מרגיש את הכוחות שרבי שמעון נותן במקום הזה. וזה מקום מאוד מיוחד, מקום שהוא הר מירון, הוא יש בו סודות מופלאים, רבי שמעון, והם החליטו לקטוע לנו את זה. הקטיעה גם היא במקביל לחרטרונה, לסגרים, למה שהם עשו שם, לרצח המזעזע, לאור היום ולאור המצלמות. אנחנו תיעדנו איך הם רוצחים אותם. תיעדנו את זה, אנחנו צילמנו באותו אירוע, אמרנו רוצחים, כל האוטובוסים שם היו 666, המלחמה הרוחנית, חשפנו אותה באותו לילה, הם היו משבשים לי את השידורים, מי שצפה אז בזה, אבל הוכחנו שהם מרחו שמן, שהם הורידו את המצלמות, שהם עשו את המעברים שהשוטרים לא נתנו להם לעבור, לצאת אלא נחפו אותם, כמו בשואה, לתוך תאי הגזים, למות.